שלום לכם צופי ערוץ כנסת, אתם בעניר מטווח, אנחנו עוקבים אחרי המערכת הפוליטית הדרוכה, צריך לומר, שבוע נגיד דרמטי, אבל נסייג, הרבה שבועות דרמטיים היו לנו, אבל כשמגיעה הצעה להתפזרות הכנסת, כמובן שהמערכת הפוליטית כאמור נדרכת. אבל מלבד המערכת הפוליטית הכללית, הסוגיה של החברה הערבית והנציגים שלה כאן בכנסת, לא ספק עוררה דיון בשבוע האחרון, בעיקר לאור פעולותיו של יושב ראש רע"מ מנסור עבאס ויחסיו המתהדקים עם ראש הממשלה נתניהו. איך כל הטנגו הזה הולך להתפרש במערכת הבחירות, אנחנו כבר רואים בסקרים. על כך ועוד אנחנו רוצים לדבר עם יושב ראש בל"ד מהרשימה המשותפת, חבר הכנסת אנטאנס שחאדה, שלום לך. שלום רב. טוב, אז היו סקרים בסוף השבוע. הרשימה המשותפת פחות או יותר סטטית, 13 מנדטים ויש מקומות גם קצת פחות. לגבי עניין הסקרים לפעולותיו של אנטאנס שחאדה, ראיתי כמה סקרים. בסוף השבוע ראיתי בחדשות 12 שרוב החברה הערבית, לפחות על פי הסקר, לא אוהבת את ההתנהלות של מנסור עבאס. כמובן, סליחה, של חבר הכנסת מנסור עבאס, כמובן. וראיתי אבל סקר אחד של מקלדה, של יוסף מקלדה, שדווקא מדבר אחרת. מה בעצם קורה? החברה הערבית היא, איך נאמר, מחולקת לבין מי שרואה את ההתקרבות של מנסור עבאס חיובית לבין מי שרואה את השלילית? לא, כל החברה הערבית אינה אוהבת את ההתקרבות במובן הזה שצריך לתת תשלום מראש לנתניהו כדי שיתייחס לבעיות החברה הערבית, במקום לדרוש מנתניהו קודם כל שיתנצל לדוגמה על ההסתה והגזענות הפרועה שלופתה שלוש מערכות הבחירות האחרונות. החברה הערבית, כמו חברה אחרת בכל העולם, רוצה להשפיע. מצפה שהנציגים שלה יפעלו כדי לשנות דברים, וכאשר שואלים אותה, האם אתה מסכים שיהיה פעילות מול משרד ראש הממשלה כדי להשיג הישגים, בטח שכולם ירצו. אני הופתעתי דווקא מהאחוז הנמוך שהוא תומך בתפיסה העקרונית זאת. אבל אם אתה מפרט את זה, לדוגמה בסקר של ערוץ 12, כאשר מפרטים את זה, אז בטח שהאוכלוסייה הערבית מתנגדת שיהיה מחיר, מתנגדת לתת הנחות לנתניהו, מתנגדת לתמוך או לתת לו חסינות במשפט של נתניהו, מתנגדת להמשך הנוסחה או המשוואה שנתניהו מנסה לכפות על החברה הערבית, שבו תזניחו את כל התביעות הפוליטיות, הדרישות, כאילו שהבעיות שלנו נוצרו אמש, שיש לנו בעיות של כלכלה, של פיתוח, היעדר פיתוח כלכלי, בעיות של אלימות, בעיות של פשיעה, בעיות בחינוך, תשתיות, כאילו שזה נוצר מאסון טבע. לא מקשר את זה עם המקור של כל הבעיות, שזה המדיניות הממסדית, כן. האפליה המבנית כלפי האוכלוסייה הערבית. ויכול להיות שחבר הכנסת מנסור עבאס, שיודע את כל הדברים האלה שאתה אומר, וכנראה גם מכיר, לא ראה את החברה הערבית, מבין שאיך נאמר, איך אומרים בעסקים, זה הקליינט. ועם הקליינט הזה אתה צריך לעבוד על פי הנוסחאות שלו, ואם אתה צריך להגיד, כששואלים אותך אם תתמוך בחוק צרפתי, אתה צריך להגיד, נראה, לא בטוח ולא לשלול על הסף, אז אתה תגיד. כלומר, יש פה, איך נאמר, אולי מופע מושלם של פרגמטיות מבחינת מנסור עבאס. מה שצריך, בלי יותר מדי נקיפות מצפון. הבעיה היא לא ההיעדר פרגמטיות בחברה הערבית, הבעיה היא באפליה המבנית כלפי האוכלוסייה הערבית. הרי היו לנו מפלגות לוויין לפני 30-40 שנה, היו לנו נציגים, היה לנו איוב קרא. בממשלה, שר ממשלת ישראל, היה גם שר מג'דלה. מה זה שינה? בסופו של דבר, אם אתה לא תשים את הבעיות האמיתיות על השולחן ותפעל נכון מול משרדי הממשלה, מול משרד ראש הממשלה, יש משהו לא מובן. בכל בוא נגיד השיח הזה, הפרויקט של שמוצע עכשיו על השולחן. קודם כל, הרשימה המשותפת לא הייתה אף פעם, לא בכיס של שמאל ולא כיס של ימין, לפחות מתפיסת העולמה של בל"ד. כן. אתם יודעים את זה. הרי בזמן ההמלצה הבהרנו את זה. אמרנו, חבר'ה, לאן אתם הולכים? לאן דוהרים? אין הבדל מהותי. והדגשנו על הבדל מהותי בסוגיות המהותיות, כיבוש, זהותה של המדינה, מעמד האוכלוסייה הערבית, אבל אין הבדל מהותי בין ימין לשמאל, ציוני, אתה מתכוון. קודם גנץ, גנץ לא שמאל. כחול לבן, אפילו הוא לא טוען שהוא שמאל. אז שלא ניתן לו או נגדיר אותו הגדרה שהוא עצמו, אינה מקובלת עליו עצמו. הוא לא שמאל. שבנה שבוע את השרה אינקלביץ' גם מברכת על מה שנקרא הסדרת המאחזים. נכון, אז זה הלא ימין הקיצוני, יש ימין קיצוני עכשיו בישראל, מפלגת הליכוד וכל המפלגות מסביב, ויש לא ימין. עכשיו, שנית, כל הח"כים הערבים פועלים מול משרדי הממשלה.
אני לא מכיר אף חבר כנסת שאינו שולח שאילתות מכתבים, קובע פגישות עם משרדי הממשלה ועם, כן, עם ראש הממשלה. כן. אבל זאת עבודה פורמלית. זה התפקיד שלנו והתפקיד שלו. לענות ולהתעסק או לספק פתרונות לבעיות של האוכלוסייה הערבית. אבל אף אחד מאיתנו לא מוכן לשלם מראש לנתניהו תשלום פוליטי. אפילו שינוי השיח הזה הוא תשלום פוליטי. אפילו להגיד שאנחנו נשקול אם לתמוך בנתניהו או להמליץ על נתניהו, זה תשלום פוליטי. זה שינוי מהותי בהתנהגות ובעמדות הפוליטית בקרב האוכלוסייה הערבית. העקרוניות אתה אומר. לכן זה לא מקובל, ואנחנו נמשיך לדרוש להיות צמודים למצע הפוליטי, תוכנית הפוליטית של הרשימה המשותפת, ולהסכם הקמת הרשימה המשותפת. ואם אני לוקח אותך בכל זאת לעניין הפוליטי, אז אנחנו יודעים לומר שיושב ראש תעל, אחמד טיבי, וגם יושב ראש חדש, איימן עודה, לא רוצים לראות הרשימה המשותפת מתפרקת, גם אתה תגיד את זה עכשיו, גם מנסור אבס אומר את זה עכשיו, אבל נדמה, כמו שאתה אומר, יש כאן שבירה של הבסיס של הרשימה המשותפת, או של המפלגות שמייצגות את החברה הערבית, של זה, איך נאמר, בזילה לכיוון ימין. השאלה היא אם הרשימה המשותפת, על אף כל ההבדלים שאנחנו מכירים גם ככה, יכולה גם להתמודד עם שבירה כזאת של השיח. קודם כל, אנחנו, צדקת, כולנו רוצים לשמור על הרשימה המשותפת, כי זה הישג אסטרטגי. 15 מנדטים נותנים לך כוח פוליטי. צריך לנצל את הכוח הפוליטי הזה, כמנוף להשפעה, כמנוף ללחץ ומנוף לעבודה פרלמנטרית קולקטיבית טובה יותר, ולא כדי, בוא נגיד, לצמצם את הדבעות הפוליטיות או לצמצם את הדבעות שלנו לתחום הכלכלי אזרחי יומיומי. להפך, אתה מרוקן את ההישג הזה מתוכן. והרי הבטחנו הקמפיין הבחירות שלנו דווקא, אמרנו שאנחנו כן רוצים שינוי, כן רוצים לשנות את מעמדה של האוכלוסייה הערבית ולהפיל את נתניהו. זה לא בושה ולא סוד. כי נתניהו מסוכן מבחינה פוליטית על החברה הערבית, מסוכן בהיבט הכיבוש, הסיפוח, כל התוכנית המאה. אתה יודע, לפחות בהיבט הזה יש הבדל בין נתניהו לגנץ לגבי תוכנית המאה. אבל מבחינת שימור הכיבוש, גנץ סירב לתוכנית, או לא רוצה את הסיפוח. כמובן, מתוך אינטרס ישראלי, לא מתוך דאגה לזכויות הטבעיות של העם הפלסטיני. ואת זה הבהרנו. עכשיו, כן, אפשר לשמר את הרשימה המשותפת, אבל בתנאים. יש מצע פוליטי של הרשימה המשותפת, יש גבול או מותר, יש מרחב תמרון לכל מפלגה בתוך כאילו, המצע המשותף. הרי אנחנו 4 מפלגות ששונות זו מזו. נכון. גם בהיבט הפוליטי וגם בהיבט החברתי. שפתאום נעשה תחום חשוב ולוהט בחברה הערבית, וצריך גם לזה לדאוג ולשים, לא להכיר ראש כן. בהיבט הזה. אבל אפשר שכל מפלגה יש לה את התחום פעולה והתמרון בתוך המגבלות המוסכמות על 4 מפלגות, ואפשר לעבוד מתוך זה. אף אחד לא מונע מאף חבר כנסת או מנהיג מפלגה להתאמץ, להציע דברים, פעילות חדשה, אבל להיות צמודים ודבוקים לעקרון או לעקרונות המשותפים של 4 מפלגות, שאלה עקרונות, בוא נגיד, מוסכמות על החברה. אוקיי, אז בוא נדבר על שיתוף פעולה או החלטה לגבי הצבעה השבוע, לגבי חוק התפזרות הכנסת של יש עתיד. להערכתך, איך אתם הולכים להצביע? לא, אנחנו מסורתית מצביעים בעד פיזור הכנסת, כי זה אנחנו רואים, זאת גם רע"מ יצביעו איתכם לדעתך? בוא, אנחנו מחר תהיה לנו ישיבת סיעה, כי ידוע, ההחלטות מתקבלות ברוב בסיעה המשותפת, רשימה משותפת, וצריכים לכבד את החלטת הרוב בסיעה המשותפת. אנחנו כעמדה מסורתית, הממשלה הזו גרועה לחברה הערבית, גרועה גם לכל האזרחים דרך אגב, וגרועה לאזור כולו, ממשלה שמחרחרת מלחמות, שנתניהו מוכן ללכת על סיכון ביטחוני כדי אולי יעזור לו לברוח עוד פעם מהמשפט שלו, כנראה שהחוק הצרפתי אינו עוזר לו עד כה, זה לא מתגבש. לא רלוונטי, והבעיות כתוצאה מהקורונה, הבעיות כלכליות, בריאותיות, פוליטיות, הממשלה הזאת מסוכנת, לכן צריך להחליף, ואני מאמין שכן, אפשר ללכת לבחירות, ולזכות עוד פעם באמון החברה הערבית או המצביע הערבי, אבל אם נתנהג ונספיק לסיים את בוא נגיד, כל ההתנהגות הלא נאותה בתוך המשותפת עכשיו. לפני שנעבור לנושא הבא, הגלובלי או האזורי, אני בכל זאת רוצה לסכם איתך את העניין הפוליטי.
אתה יכול לספר לי או לנסות לתאר לצופים את חידת מנסור עבאס, אנשים שלא כל כך הכירו אותו, מרבית האוכלוסייה היהודית לפחות עד לפני שבועיים. מי שלא זוכר, אתם באפריל רצתם ביחד, בלד ורם, ב-2019, בבחירות אפריל. מה קרה לו? הוא השתנה? אתה מזהה שקרה לו משהו? אתה מכיר אותו? לא, אני לא רוצה להיכנס לזה. אני כן, בטח, אני מכיר אותו. אני... נפגעת מהשינוי שהוא לקח? יש לי ניתוח, יש לי הסברים למה שקורה, אבל אני משאיר את זה לעצמי. ונפגעת אבל מהדרך שבה הוא פתאום סתה? לא, לא נפגעתי, זה לא אישית, אבל אני אומר כאילו חבל, חבל, צריך לקרוא את המערכת הפוליטית הישראלית בצורה מדויקת, נכונה ואמיתית. צריך להציע פתרונות נכונים לבעיות של האוכלוסייה הערבית. צריך לאתגר את המערכת הפוליטית הישראלית ולאתגר את הקונסנזוס הישראלי. זה התפקיד שלנו. אנחנו המפלגה הלא ציונית, הרשימה הלא ציונית היחידה כמעט בכנסת. לכן צריך להיות אותנטי לצרכים ודבעות האוכלוסייה הערבית ולזהות את הנתיב שיכול לעזור לנו לממש את הזכויות שלנו בצורה מכובדת, נאותה, ובאמצעות השימוש בכלים הפרלמנטריים והאחרים, החוץ פרלמנטריים המותרות או קיימות כלפי לאוכלוסייה ערבית במערכת הפוליטית. בוא נסתכל בכל זאת, כי ציינת את זה ככה ברמז על הדברים הנעשים, אז בסוף השבוע התבשרנו על חיסולו של אבי תוכנית הגרעין פחריזאדה באיראן. הרבה ברכות, גם בהיחווה בקרב האוכלוסייה היהודית. מה אתה, מגנה או מברך? לא, אני לא מברך כמובן, זה חרחור מלחמה עוד פעם. אני שמעתי שהאיחוד האירופאי הגדיר את זה כמעין פעולת טרור, גם היו בממשל ביידן החדש שלא היו, כאילו הגדירו את זה גם כן כפעולת טרור. זה בסופו של דבר יוסיף למתח הקיים בזירה האזורית, יוסיף למתח גם עם חזבאללה, גם עם סוריה, גם עם איראן. ובסופו של דבר מי שישלם מחיר אם תהיה מלחמה, אם תפרוץ מלחמה, הם האזרחים, עמי אזרחי כל מדינות האזור. ואנחנו כל הזמן אומרים, רק שלום אמיתי יפתור את או ימנע מלחמה. אבל אדם כזה שהוא ימנע... אבי תוכנית הגרעין האיראנית שמטרתה כנראה על פי רוב הדעות היא להביא לפצצה גרעינית שצריכה להביא להשמדת ישראל, האם הוא לא אמור להיות אנחנו מישהו נגד ש... נשק גרעיני, נגד כן. ייצור נשק גרעיני, בעד פירוק. כל המדינות, כולל ישראל, שיש לה, לא רק לפי מקורות זרים, לפי מקורות ישראלים, נשק גרעני, אנחנו בעד פירוק כל זה, ונגד רציחות ונגד חיסולים. כמובן שישראל תתרץ, יש לה תירוץ, תמיד יש לה תירוץ לכל פעלות הרצח שעשתה לאורך עשרות שנים. זה מנקודת מבטה. אבל יש גם נקודת מבט אחרת שצריך גם להתייחס אליה. אנחנו נגד כל זה, זה רצח שמחרחר מלחמה, וזה לא יתרום כלום, לא לשלום אזורי, לא ליציבות ולא לפתרון שום דבר. רק שלום אמיתי, ואנחנו מתעקשים על זה. ולפעמים אנחנו משלמים מחיר על זה, שאנחנו כנים וצודקים, ואומרים את האמת בפני, גם בערבית, גם בעברית, ובכל השפות, שרק פתרון סיום הכיבוש, פתרון הבעיה הפלסטינית, הקמת מדינה פלסטינית, הוא הצעד הכרחי לשלום עם כל מדינות ערב באזור, כן. ואז אף אחד לא לדבר על, לא על נשק גרעיני, ולא על חיסולים, ולא על מלחמות. אני מקווה שבאמת נצליח לשכנע את האזרחים, או האוכלוסייה היהודית, כי את המפלגות, כנראה זה משימה קשה, לשכנע את המפלגות בישראל, כי כולם מפחדים, אלה שרוצים את השלטון, ששואפות להגיע לשלטון, מפחדות לאבד את הבוחר הישראל. לכן צריך לפנות ישירות לאוכלוסייה היהודית בישראל ולהסביר לה ולהיות כנעת שרק שינוי אמיתי, פתרון הסכסוך, הקמת משטר דמוקרטי מהותי, יפתור את הבעיות. אבל אתה יודע, ממש לקראת סיום, כי לא נשארנו הרבה זמן, דיברנו על השיח והניואנסים וגם העובדה תוך לך אתה מכניס את זה לתוך איזשהו קונטקסט רחב, את החיסול, את ההריגה של אותו אבי התוכנית הגרעין, עבור הרבה מאוד ישראלים, זה מרחיק אותם, אומרים, איך אפשר, אתה יודע, לפחות להגיד, לא טוב, בסדר, אבל האיש הזה, הוא לא יכל לחיות, מכיוון שהוא הוביל תוכנית, שהייתה יכולה להוביל בסוף להשמדה של מדינת ישראל. אז מה השאלה? השאלה היא, האם בשיח הזה אין גם הרחקה, אתה אומר, לנסות לשכנע לא, את לא, ה... לא, לא, לא בהכרח, למה? אם אני כנה ואני אמיתי, אני גם קראתי הרבה מומחים, מומחי ביטחון, ועיתונאים ופוליטיקאים, שממש
בוא נגיד בלשון המעטה לא אהבו את הפעולה הזאת, והבינו שהיא משרתת או יש לה אינטרס פוליטי בעיקר, תזמון פוליטי בעיקר, כדי לסבך או את ביידן או את טראמפ לפני שיוצא לגמלאות מהנשיאות בארצות הברית, והיא מיועדת לשרת את האינטרס של נתניהו. כי היסטורית חיסולים לא הועילו לאף אחד. חיסולים רק הגבירו את השנאה, את העוינות, והביאו בסופו של דבר למלחמות. אנחנו טוענים שזה פעולת טרור שצריך להפסיק בכל מקום, וצריך ללכת לשלום אמיתי בכל האזור. יושב ראש בעל אנטאנס שחאדה, הרשימה המשותפת לקראת שבוע מעניין ביותר. תודה רבה לך. אינשאללה. תודה. ותודה רבה גם לכם שהייתם איתנו כאן בעוד תוכנית של ניר מתווח. למדנו כמה וכמה דברים על מה שקורה בתוך הרשימה המשותפת, ותדעו, הולך להיות לזה כמובן גם השפעה במערכת הבחירות ככל שזו תתחיל, ובעיקר על ניסיון להרכיב ממשלה לאחר מכן. אז כדאי לפקוח עין על מה שקורה בחברה הערבית בכלל, וכמובן גם עכשיו. בכל מקרה אנחנו נתראה פה גם בפעם הבאה. להתראות.